שלום חברת הכנסת שלי יחימוביץ'. שלום עמית וברק. אלייך דני נוימן התקשר פעם? לא, האמת היא שראיתי אותו המון המון בכנסת על פני השנים. תמיד ברכתי אותו לשלום. נראה לי בן אדם נחמד ואני מודה שלמרות חשדנותי הטבעית, לא חשדתי אפילו לרגע שהוא מאחר, לוביסט, שתדלן או כל מה שלא תגידו. לא, כי סך הכל הוא גם נראה כזה איש חביב, כן, לא מזיק. בעיקר את אומרת, לאן נעלמה כל הרעיתות הזאת בשידורי המונדיאל? איך שם זה גמגומים, פה הוא לא, אחד, אני הוא חותר למטרה. אני אגיד לך מה אני אומרת, כיוון שאני מכירה את עבודת הכנסת, אני כבר מדמיינת כן. את החוק המחייב נהגים לשים צ'קלקות על האוטו, נכון. וגם את הנאומים חוצבי הלהבות שהיו נשמעים במליאה עד כמה הממשלה נלחמת בתאונות הדרכים, והיו כבר חוקים כאלה. כמה פעמים קרה שישבת בוועדה ואמרת לעצמך, רגע, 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 מה קורה כאן בתקנות כאלה? פעמים רבות מספור. כן? זה קורה כל כך הרבה. ראיתי חברי כנסת מדקלמים הסתייגויות שהם לא מבינים בהם דבר וחצי דבר. Mm-hmm. ראיתי את הדלת נפתחת ומושג רוב, ואנשים נדחפים בידי לוביסט פנימה. Mm-hmm. ראיתי הכל, מה אני אגיד לכם? אבל את יודעת מה אפשר לטעון? יגידו לך אנשים, זאת ההוכחה שאולי עדיף במרכאות למסד את הזנות. זאת אומרת, ללוביסט מסודר. עם התג שבחוק שלך את זה, אגב אני מבין שהחוק שלך זה כי את עובדת עם חברת תגי פלסטיק, נכון? אבל עלית עליי. עלי בדיוק, השוח הזה. לא, אבל ברצינות, הם לפחות, זה נעשה, את יודעת, על פני השטח. אנחנו יודעים, הוא עובד עם קרסני, והוא עובד עם דלק, והוא עובד עם תשובה. לא, אז בואו נסדיר את הדברים. אני נגד פעילות לוביסטים, אני לא מדברת עם לוביסטים, לוביסטים לא נכנסים אליי למשרד, אני מצפה מכל חברי הכנסת לא לדבר עם לוביסטים, פשוט מאוד, כי היחידים שיכולים להרשות לעצום לוביסטים, זה אנשים או תאגידים מאוד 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 עשירים, וזה מעוות לחלוטין את הדמוקרטיה, כי בן אדם נורמלי ורגיל, אין לו נגישות לא לדני נוימן, לא ללוביסטים, לא לקרסני, והוא נשאר לבדו, וזה מנציח באמת את הפער ומעוות את השליחות שלנו כשליחי ציבור. אבל איך את מסבירה שלי? אבל רגע, אבל למה בכלל החוק? החוק הוא פשוט משפר את המצב בזה שאנחנו לפחות יודעים. מי עובד אצל מי? הם מחויבים לפרסם באתר הכנסת את כל האינטרסים לא, שלהם. לא, את נאבקת במקום הלא נכון. תראי, הכסף הגדול, הכסף השחור, הכסף שמזיז כאן דברים, כי פחות קורה כבר אצל, אני יודע, תומר אמירים של העולם ואליזות גורניות. זה לא מדויק, זה קורה בכל הדרגים. אם תשובה רוצה להשיג מתווה גז, אז הוא עובד בכל הדרגים, עם הלוביסטים מול חברי הכנסת, באופן אישי מול ראש הממשלה, עם מי שעובדים מול עיתונאים, ועם עיתונאים גם לצערי, עם מומחים מטעם, עם עורכי הדין הכי יקרים, זאת חזית רחבה שבה משלמים לכולם המון המון כסף, כי הוא מביא עוד יותר כסף, ולכן זה גם משתלם, וזה מעוות, וזה מושחת, וזה לא תקין, ולצערי חלקים מאוד גדולים, אתם יודעים מה? מה שפלילי, הוא עדיף בעיניי, כי לפחות זה פלילי ויש סנקציות פליליות ואנשים יודעים שהם עוברים על החוק. לפעמים הדברים החמורים ביותר קורים בחסות החוק ובאופן חוקי לכאורה. אוקיי, טוב, תשארי איתנו, אנחנו נחזור לך בעוד עניין שהוא מופת לשלטון חוק. 15 בפברואר, אתה ערוך כבר על התמונה הזאת? תשמע, זה יהיה יום, לדעתי עוד יותר מעניין מהיום של גזר הדין בבית המשפט העליון, בגלל שאנחנו נראה את התמונה הזאת באמת של... לא, אותה לא תראה, רק תראה את הדלת נטרקת. לא, אבל אתה יודע, אתה כן תראה את הבן אדם הולך עם המזוודה או הטרולי או התיק, ומלווה בככה איזה בני משפחה, והדלת ננעלת מאחוריו. תשמע, זה דרמה. אני עוד זוכר את הערב שקיבלתי שיחה מ-08, וזה היה איזה עמרי שרון מהכלא להכחיש איזה ידיעה, לתעצומה לשחרור שלו. אני די בטוח שגם יהיו כאלה דברים במקרה של אהוד אומר, אתה ראית את זה. משם הוא התקשר איך אבו מאזן, איך הוא כמעט, כמעט. אתה ראית איך, גם אחרי, באמת, יושב ושומע מה הוא שופטי מידע לשעת אליו, יוצא החוצה, הוא אומר, לא היה כלום, שום דבר. בוא נראה את האירוע. בכל זאת, אתה הולך לכלא. כן, לפי החלטת בית המשפט, אנחנו כמובן נבדוק מה אפשר ומה ניתן לעשות בצד המשפטי, אבל אמרתי, הפרשה נקראת פרשת הולילנד. כך קראתם לה מהיום הראשון, כך היא תוארה בציבור. בפרשת הולילנד, שזה האישום העיקרי, בית המשפט החליט לזכות אותי. לא דבר פשוט. ואני, על החלק הזה, בוודאי, מביע סיפוק רב. כפי שאמרתי, מעולם לא קיבלתי, מעולם לא הוצא לי שוחד, ומעולם לא קיבלתי שוחד, ואני אומר את זה גם עכשיו. אבל יום קשה בכל זאת. אני אומר את זה גם עכשיו, אבל אני מכבד את החלטת בית המשפט. אני
מכבד את החלטת בית המשפט שלה, אני בז, לא מסכים לה, כמובן לחלקים. אני מקווה אבל שהוא לא חי באיזשהו סרט, שאתה יודע, הכלא זה יהיה ככה, בסדר, עוד מקום, יהיה בסדר, כי בסוף זה כן. אבל הוא כבר רואה את הסוף, כי תחשוב ש-18 חודש ועוד יעשו את זה חופף עם הטלנסקי, כרי גם הכסף היה חופף, כן, הוא גנב משני מקומות, אבל העונש יהיה חופף. אתה זוכר את התמונה הזאת? איזה תמונה, נכון? די מדהים. ועוד חסר לי פה חיים רמון. ואם חיים רמון זה עוד עיגול שלא נמצא בתמונה, ועוד מאיר שיטת מאחור עם דמי שתיקה, כן, סך הכל היה עדיף אולי לעשות את העיגולים על אלה שלא גנבו, והיה פשוט העניינים. שלי חיימוביץ', את תמכת בממשלה הזו בעצם, כשחושבים על זה. תמכתי בממשלה, כי ב-2006, מפלגת העבודה הייתה חלק מהקואליציה, מקואליציית אולמרט, אבל תהיה אגוניטי ותגיד שלא הרפאתי ממנה. לא, אני לא אומר, אני אומר את זה בתור אנקדוטה היסטורית. כי אולמרט לא סבל אותך, היה ברור מהרגע הראשון שהוא לא סבל אותך ולהפך. מפלגת העבודה הייתה חלק מקואליציית אולמרט, אני חושבת שגם באמת לאמיר פרץ שעמד בראש המפלגה, גם לא הייתה ברירה, זה הייתה קואליציה שהיא טבעית, אבל אין ספק שבראש הממשלה הזאת ובראש הקואליציה הזאת עמד עבריין מועד, מושחת ביותר, שלא רק שהוא עצמו באופן אישי היה מושחת, אלא שהוא באמת השחית את המערכת. זאת הייתה הקדנציה הראשונה שלי כחברת כנסת, והייתי מסתכלת לפעמים על אנשים שהם טובים, כמו פרופסור מנחם ססון, שעמד בראש ועדת ביקורת המדינה, והוביל את כל החקיקות המטורפות שאולמרט רצה נגד מבקר המדינה, כי מבקר המדינה רצה לחשוף את שחיתויותיו. ואתה ראית איך כשהראש מושחת, איך זה מקרין ומסאב את כל המערכת. זה רק השכבה הזאת, ראינו כמו הממשלה, אותי משלה, זה רק השכבה הזאת של חברי כנסת ושרים, שבאמת אנשים שם המון זמן בפוליטיקה, הסתעבו, הפכו להיות מושחתים, או שזה בעצם הבנליה של הפוליטיקה, וזה מחר יכול לקרות גם למישהו שנכנס לפוליטיקה לפני שנה. מי שמושחת, זה יכול לקרות לו גם כשהוא מבוגר וותיק, וגם כשהוא חדש וצעיר ורענן. לא, אבל השאלה אם זה יכול לקרות למי שהוא לא מושחת. הוא נכנס לפוליטיקה, התגלגל פה במערכת, נכנס למתחנה, ואופ. אני חושבת שאדם מוסרי לא נטחן בשום מתחנה, והדברים הם לא אפורים. כל הזמן נשים לראות לנו שזה אפור ומין מטושטש כזה. לא, ברור לחלוטין מה אסור ומה מותר, ושלא יבלבלו לי את המוח. אבל במקרה של אולמרט, אני חייבת להגיד, זה לא בן אדם שנקרתה בדרכו הזדמנות להיות מושחת, ואז הוא לא עמד בפני הפיתוי. הוא מסוג המושחתים שמייצרים את מנגנון השחיתות, והם גם מסאבים את המערכת. אבל אצלך בסיעה גם, בוא נותן על האמת, גם אצלך בסיעה, ראינו דני נוימן, זה ברור שהליכוד יותר שנים, תהליך הריקבון הוא ליכודניק בדיוק ברמה, איך הוא אמר, הליכוד זאת מפלגה נכונה מבחינה עסקית, לתאר מנחם בגין, צריך לשים את זה על מצודת זאב. כן, אבל זה גם מפלגת העבודה, יש לך את יואל חסון שהגן על ראש הממשלה, במחנה הציוני, סליחה, על ראש הממשלה, ורבים רבים אחרים שאמרו שזה תענוג לעבוד עם אולמרט כראש הממשלה. טוב, עכשיו אתה כבר מצפה ממני להגן על אנשי התנועה שהיו אז בקדימה וגוננו, האחריות שלי בכל זאת צריכה לעצר איפשהו, אתה יודע. אז בכל מקום שבו אני יכולה, אני משפיעה ומטביעה את חותמי, אבל יש מקומות שבהם הדברים פשוט קורים. ואני חושבת שבאמת, אולמרט זה דוגמה טובה, כי אתה ראית איך כולם, גם המתקפה הפרועה, האלימה, שהוא ניהל נגד הפרקליטות, נגד בתי המשפט, נגד המשטרה, נגד המבקר, נגד החשב הכללי, וכולם שיתפו עם זה פעולה, זה באמת הסכנה הגדולה, כי רוב האנשים הנורמטיביים אומרים, טוב, ככה המערכת עובדת, אני ארכין את ראשי ואני אחכה שהסערה תחלוף, או מפנימים את ערכי המושחת, וגם חושבים שהם עושים דבר נכון. וזה במשפט, זה מה שקורה גם היום? תחת הטענה שנתניהו משתיק את התקשורת, ומשתיק את זה, וממנה יועץ כלבבו, וראש מוסד כלבבו, ומפכ"ל כלבבו? אין שום ספק שהסביבה... ברמה אולמרטית? אל תבקש ממני עכשיו את הבקשה להתחיל להשוות בין השניים. נתניהו מושחת? קודם כל, אני לא יודעת, אבל אני לא אדע לשחיתויות מובנות שבהן מייצרים את מנגנון השחיתות אצל נתניהו. אין ספק שהוא נהנתן, אין ספק שהוא אוהב מאוד כסף, אין ספק שאצלו בבית קוראים לא דברים תקינים. אני לא הייתי ממהרת להשוות בינו ובין אהוד אולמרט. אני חושבת שאולמרט שייך ליגה משל עצמו, של מגה מושחתים שמייצרים מנגנון שחיתות. פוליטיקאים מכל הדרגים יצטרכו להתאמץ מאוד כדי להגיע לדרגה שלו. טוב, אבל לפחות מתאמצים. אנחנו מיד חוזרים אליי. הנה אולמרט בארכיון. כשמישהו חושב שעיריית ירושלים היא הנכס הפרטי שלו, אז הוא חושב שהוא מוכר משהו, הוא קונה משהו. אני לא מכרתי כלום ולא קניתי כלום. היום
אמרה הדמוקרטיה הישראלית את דברה. ישראל רוצה קדימה. אני אהוד אולמרט, בן מרדכי ובלה, זכרם לברכה, מתחייב כראש הממשלה לשמור אמונים למדינת ישראל ולחוקיה. בלתי נסבל, בלתי מתקבל על הדעת, שלא היה כמוהו, לפי דעתי, לא היה קמפיין מאורגן כזה, כפי שמתנהל עכשיו נגדי. יש לי כל מיני מחשבות. הסקרים מעידים על כך שאני ראש ממשלה לא פופולרי. העיתונים דואגים להזכיר לציבור שאני ראש ממשלה לא פופולרי. מעולם לא קיבלתי שוחד, מעולם לא לקחתי אגורה לכיסי. לא היו מעטפות כסף, אין מעטפות כסף. בית המשפט הכריע בצורה אחת משמעית ביותר, אין מעטפות כסף. נא להוריד את הנושא הזה מסדר היום. לא היה ולא נברא. אתה יודע מי כתב אגב את נאום אני לא פופולרי? אחד יאיר לפיד? נאום יפה, כתוב לתלפיות, נכון? טוב, הוא יודע לכתוב דברים לתלפיות. לכתוב הוא יודע, זה נכון. טוב, מה אתה אומר על הציטוטים לראש הממשלה? אני חייב להגיד, אני דווקא מאוד... תנחומנו לאמריקאים. לא, מעודד מהעניין הזה, כי... למה? אני אמרתי, פחות הם הקשיבו לו, כן? אתה יודע, פחות הם הקשיבו לו. רק לא במדיום הנכון. אבל אתה יודע, מצד שני זה גם קצת פתטי. כן, כאילו, האם באמת היה צריך את כל ההשקעה הזאת של ה-NSA והאזנות וסייבר, שהיא לדעת שביבי היה נגד הסכם הגרעין עם איראן ופעל נגדו בקונגרס? הרי נתניהו ידוע בקרב העיתונאים בתור מי שבשיחות אוף דה רקורד נותן פחות מידע מאשר בנאומים שלו. כן, כן. אז כאילו באמת. לא, אתה יודע, גם, לא יודע, הם לא קראו עיתון, לא ראו את הנאומים שלו. אגב, יש לי עוד שאלה, הרי ידוע עכשיו שבימים אלה מנהל ערוץ 10 מאבק גדול כדי לקבל מנתניהו את הפגישות שלו, כמה פעמים הוא דיבר עם עמוס רגב. לפי ההיגיון הזה יותר קל לי להשיג את זה מחוק חופש המידע האמריקאי, נכון? אני ממליץ להם לפנות, וגם לדעתי זה כנראה היה טופ פריוריטי אצלו, גם על הדעת מתי ביבי מדבר עם שלדון אדלסון. מה יהיה בשער של ישראל היום. טוב, אבל זה עוד כלום לעומת ההכרעה הדרמטית באמת שהייתה השבוע, שבה הובס ירון מזוז, הוקה דודי אמסלם, הפסיד צחי הנגבי, וניצח האיש הזה. שיא הדמוקרטיה מתחילה היום. חברי המרכז יבחרו את ראש המוסד הליכוד, את ראש המרכז, אני מקווה שיהיה בסדר. מה אתה חוזה? אני מקווה שיהיה בסדר. ואם אפשר עוד תגובה לאהוד אולמרט אולי, זיכויו החלקי של אהוד אולמרט? טוב, אז חברת הכנסת יחימוביץ', מתי נראה את החגיגה הדמוקרטית גם במפלגת העבודה? התאריך הפורמלי של הפריימריז לרשות מפלגת העבודה, כאן זה המרכז, זה משהו אחר, הוא עוד 5 חודשים. טוב, זה הרי לא יהיה. אני לא מקפידה בקלה וחמורה, ואני לא עומדת עם סטופר, ואני מוכנה להגיע לאיזשהו תאריך מוסכם, אבל אין ספק שהכוונה לאחר את הפריימריז לסוף 2017, זה כוונה מופרזת. לא, אבל למה? ההיגיון אומר, כשאני נערך לבחירות כמפלגה, אני לא שווה לבחור שנתיים קודם, עדיף לבחור לפני הבחירות, שנראה מי הכי פופולרי, מי הכי מתאים, למי יש תמיכה. אתה יכול לבחור היום את סתם, גבי אשכנזי או אותך או את הרצוג, נגיד לבחירות, זה לא יהיה רלוונטי. כן, נכון, ואני לא רוצה להיכנס לזה, אני לא אספק לכם את הדברים שאתם מצפים ממני לספק. פשוט כיוון שאני מדברת על הדברים האלה עם בוז'י, אני מנסה לפתור את הדילמה הזאת בדרכי נועם והידברות כדרכי, ואני מעדיפה לא לנהל את הדיון הזה. את תרוצי בכל מקרה? לא החלטתי עדיין. אבל הרצוג אמר שהוא, איך הוא אמר, אנחנו מקימים מטה בחירות, נכון, ל-2016. אגב, גם במטה בחירות הזה, ישלמו משכורות כפולות לעסקנים בתלנים, או שזה יהיה מטה בחירות שונה מהמטה בחירות הקודם? אני מאמינה שזאת הייתה הצהרה לוחמנית, תורנית לפתיחת ישיבת סיעה, אבל אין שום ספק שהיא מתכתבת עם המציאות, כי במידה רבה, ממשלת 61, אם כי יש איזה סוג של אילוזיה שזה יכול להימשך לנצח, אין ספק שהיא לא יכולה, שברגע אחד היא יכולה לקרוס ולהתמוטט. הרגע הזה אבל לדעתי יקרה ב-2018, אז תדעת, כן. אגב, אם נערכים באמת לבחירות כאן ועכשיו, אז גם צריך לקיים בחירות לראשות המפלגה כאן ועכשיו. אין דרך לנתק בין שני הדברים האלה. כן. טוב, בטח עוד יהיו לך הזדמנות לדבר על זה עם יצחק הרצוג. חברת הכנסת שלי יחימוביץ', תודה רבה לך. תודה רבה.